אנשים שיעלו עוד רגע לבמה נוסעות בכל הארץ, מצילות חיים, מנשימות, מטפלות, מעודדות. הפרמדיקיות של מד"א מגיעות לכל קצוות הארץ כדי להציל עוד נפש בישראל. והשנה הם הפכו גם למעבדה ניידת, למטפלות, למומחיות באיך להכניס לנו מטושים לאף. קבלו את ברג גלטה, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, הניה שדמי ויונה דסקל דגן לשיחה עם אדיר ינקו, כתב הבריאות של ויינט. אני אמרת את זה טוב. אני חושב שכן. כן. טוב, אז שלום ליונת דסקל דגן, מאגף מבצעים במד"א, ברה ג'לטה, את מתחנת גלבוע במד"א, והניה שדמי, את ממרחב ירושלים במד"א. אני רוצה להתחיל אתכן, לשאול אתכן, קודם כל, מה היה הרגע שבו הבנתן שאנחנו מתמודדים פה, או יותר נכון אתן מתמודדות פה, עם אירוע חדש שלא היה כמותו בכלל לפני כן? אני חושבת שבהתחלה דובר על באמת להביא את הישראלים שנתקעו באונייה דיימונד, והיה איזה פחד שכל אחד שמגיע מחול, ממדינות מסוימות, אולי יש איזה משהו שאיתו, והתחיל סיפור של מיגון, והתחילו ענייני בידודים, אבל אני חושבת שאולי היום הכי מטורף שהיה, שפה הבנתי יש פה משהו אחר, זה כשהודיעו שבבלומפילד, היה חולה מומת. כולנו זוכרים את הרגע הזה כמובן. כן, וכל מי שהיה בכמה יציאים בהתחלה עוד אמרו, עוד לא מקדו את זה נורא, צריך להיכנס לבידוד. אני באותו רגע הייתי במוקד הלאומי של מד"א. כמויות השיחות שקיבלנו, זה גם לא רק הכמויות השיחות, הלחץ המטורף שהיה לכל האנשים שהתקשרו, אם כי הם היו ביציאה, או אבא שלהם היה ביציאה והבן שלהם, פתאום היה כאוס מטורף. משהו היסטרי, והבנתי, קורה פה משהו בסדר גודל שאנחנו אף פעם לא התמודדנו איתו. לא משנה מלחמות, ימים קשים מבחינת מזג אוויר, היה פה משהו אחר לגמרי, ממש אחר. נכון, אני מסכימה איתה. מתי שהייתי נכנסת לתחנה, הייתי רגילה שהתחנה תהיה רגועה, לא אנשים שכולם בלחץ. פתאום אני נכנסת לתחנה, אני רואה מלא אנשים, מלא לחץ. אני יוצא לדגימות, אני רוצה ללכת לשנע את דגימות שהן מדחופות, לדעת אם זה קורונה או לא, גם אם זה חולים שהם מרגישים בקוצר נשימה, או שגם קשישים שהם רוצים איזושהי עזרה וזקוקים אליה, גם כולם ככה היו בלחץ בשביל לעזור באמת לאחר. הבנתי ממש שאנחנו מתחילים במלחמה קשה. מלחמה. הניה? לפני שנה בדיוק, כן, הגעתי לתחנה בערב פורים לקחת ציוד בשביל הדרכה. ואני רואה כל הפרמדיקים שאני מכירה אותם, רגועים, נינוחים, היה איזשהו לחץ, לחץ בתחנה, לחץ שלא הכרתי. תמיד זה אומנם תחנה שופעת חיים במרחב ירושלים, אז היה איזשהו לחץ, המון המון פרמדיקים הסתובבו, סחבו קלקרים שלא ידעתי מה תפקידם. בהתחלה הרי הדגימות היו רק של הפרמדיקים. כן? והכל היה לחוץ. חזרתי הביתה ואמרתי לבעלי, תקשיב, קורה פה משהו אמיתי, משהו שאנחנו לא מכירים אותו. זה היה באמת ההתחלה. אתן בעצם, אנחנו שומעים את זה גם הצוותים הרפואיים, אבל מהמקום שלכן זה אפילו נראה אחרת. אתן פוגשות את הבדידות של החולים בצורה מאוד מזוקקת ובצורה מאוד מאוד מקרוב. איך נראים הרגעים האלה, אם תוכלו לספר, שבו אתן בעצם מגיעות לבתים ואתם רואים את אותם אנשים שהם ברגעים מאוד מאוד נמוכים מבחינתם? איך נראית הבדידות במקום הזה? אני חושבת שאנשים שנמצאים בו בבידוד או אנשים שבאמת הם חולי קורונה, מעבר לפן הרפואי שמתמודדים איתו, אם זה קוצר נשימה, אם זה כאבי שרירים, עייפות, יש הרגשה שדווקא הדבר שבאמת הכי קשה להם זה להיות פתאום לבד. אין את אותו בן משפחה שמתקרב יכול להגיד לו מילה טובה או לתת לו משהו, או גם אני בתור פרמדיקית לא יכולה לבוא כי אני בתוך המיגון, לא יכולה לשים עליו יד, לדבר איתו, לחייך איתו. פתאום הכל יותר בודד, כולם סביבו. היה לנו אפילו מקרה במוקד שהתקשר אלינו בן אדם מבוגר, שהוא זקוק לסלי מזון והולך פעם בשבוע להביא סלי מזון, ובגלל שהוא היה במגע עם חולה מאומת, הוא נכנס לבידוד של שבועיים ולא יכל לגשת להביא לו מצרכים, והוא פשוט התקשר 101,
כי הוא אמר, אני לא יודע מה לעשות, אין לי מה לאכול. נשארו לי 5 דחמניות, וזהו. ולא, הוא בן אדם רירי, אין לו משפחה שיכולה להביא לו אוכל. הוא בעצמו לא יכול לגשת, לצאת החוצה לסופר, למרכז המזון כדי להביא לו מזון. פשוט התקשר אלינו, לא בשיחת 101, שלום, אני לא מרגיש טוב, לא יודעת מה, אלא נטו עזרה לאוכל. אנחנו באותו מקרה פשוט אספנו כסף, קנינו לו סלי מזון, שלחנו דוגם שגם ייקח לו דגימה לדעת אם הוא חולה קורונה או לא, וגם פשוט לתת לו אוכל ולהיות איתו. להיות איתו, לשבת, לשמוע, אתה שומע את כל הצוותים שלנו שמדברים, שמגיעים, והם לא רק נותנים טיפול חמצן, שמים את הסטורציה, לוקחים דגימת מטוש לקורונה, הם פשוט יושבים ושומעים סוף כל סוף מישהו איתם, באותו חדר, שמותר לו להיות באותו חדר, להקשיב לו, להבין מה קורה איתו, ולשמוע, לא רק בקטע רפואי, המון המון בקטע הנפשי. רק כשאת פוגשת את הבדידות מקרוב אצל אותם אנשים שקוראים למד"א, איך זה גורם לך להרגיש? זה ממש נותן לי רגשות ממש לא טובות, כי אני רואה הקשישים שהם כל כך זקוקים לעזרה, ובאמת לפרוק, כי הלחץ שנמצא בפנים, רוצים לדבר ואף אחד לא שומע אותם. אפילו הילדים שלהם לא באים לבקר, כי גם הם גרים רחוק, או שהיה גם בתקופת הסגר, אסור להסתובב, אסור ללכת לאמא או לאבא, ולא היה כל הזמן טלפונים לדבר איתם, ואתה יודע, הקשישים או הזקנים, אין להם היכולת להתקשר וידאו בוואטסאפ או זום, או לראות את הילדים שלהם, או באמת לבקש מהם איזושהי עזרה. שהם חייבים אותה כרגע. אז אנחנו היינו באמת עוזרים להם בכל מה שהם צריכים. גם אם זה לפינוי לבית חולים, הם מרגישים כרגע לא טוב. הם היו אומרים לנו, תקחו את המפתחות של הבית, תחבו אורות, בוא נגיד, נחבא את המזגן, כל מיני דברים שביקשו מהצוותים של האמבולנס, והיינו עוזרים להם, ואני בטוחה מכל אחד ואחד ממד"א גם עזרו ובאמת תמכו, כי אנחנו מגיעים לאנשים ברגעי משבר, ברגעים הכי קשים שלהם, אז אנחנו שומעים אותם. אני צריך להגיד גם לפני כחודש קיבלתי אות מצטיין הנשיא, כל הכבוד על זה כמובן. תודה. אז אנחנו באמת מקשיבים להם ושומעים אותם, כי הם זקוקים למישהו שיפרקו אליו וישמעו אותו. אין, אני רוצה לשאול אותך, שמענו לא מעט סיפורים בשנה האחרונה על, על העבודה של מד"א, על הפעילות של מתנדבי מד"א. בכל זאת, מה לדעתך הציבור לא יודע על העבודה שלכם, שלכן, ולא מכיר מספיק מבחינת הפעילות שלכם במשבר הקורונה? באמת לציבור יש הרבה חוסר מידע. יש הרבה חוסר מידע בקשר להכל, כן? אם זה בנושא שבכלל של הקורונה, אם זה שהדגימות, כן? לא היה ברור בכלל לציבור בהתחלה למה צריך לעשות דגימות, כן? הם היו מבקשים ממני, תעשי דגימה בכליל כדי שיצא שלילי, כן? היום כבר מבקשים תעשי חיובי כדי שיהיה לנו תעודת מחלים, אבל בהתחלה זה באמת היה המון המון חוסר מידע. אנשים פחדו שבגללם אנשים ייכנסו לבידוד, כן? זה היה המון, לדעתי, כל התקופה הזאת, כל השנה האחרונה שעברנו, היה הרבה חוסר מידע לציבור, ובאמת, אני חושבת שמד"א סיפק המון מידע. מד"א סיפק המון מידע לציבור בנושא של הבדיקות, של המון המון טלפונים, איך זה יכול להיות ש, כן? או מה את אומרת, היה לי את כל המידע ממד"א, נחשפנו להמון המון הרצאות, כן, היה לנו הרצאות בזום על כל הנושאים, היה לנו תדרוכים, כן, תדרוכים לפני כל יציאה לדגימות, היה לנו תדרוכים כל בוקר, כן, כן. היה לנו בתקופה הראשונה אפילו איזה סרטון שהיינו צריכים לצפות בו כל יום, איך עושים את הבדיקה, והיה שינויים, כן, הרי כל כן. המדינה על מדע. הגל השלישי היה קשוח ביותר מבחינת גם מבחינת מספרית, אבל גם מבחינת העבודה של מד"א. האם אתן באמת המתנתן עם האמבולנס מחוץ למיון שעות ארוכות כדי לפנות חולים שאין להם מיטה כרגע? זו סיטואציה שהייתם בה? זה קורה הרבה שאנחנו מחכים שעתיים ושלוש שעות למיטה. שעתיים מחוץ למיון ואין מיטה. כן, עם המטופל בשביל באמת לשים אותו במיטה והוא
אם זה היה כאבי בטן או כאבי גב או איזושהי מחלה מסוימת או איזושהי בעיה מסוימת למטופל, אנחנו חייבים לתת למטופל הטיפול עד הסוף. גם לחכות איתו, גם באמת לעזור לו, אם לשתות מים, אם הוא רוצה לשבת, אם הוא רוצה ללכת לשירותים. אנחנו היינו איתו עד לרגע שיקבל את המיטה. וכל הזמן הזה אין מיטה, הוא מחכה ואין מקום. כן, יש לחץ מטורף בכל מיני בתי חולים במיון. המצב אגב השתפר קצת בימים האחרונים? אתן מרגישות שהעומס בבתי החולים, כי דרככן כמובן אפשר... תאמרתי, לפני יומיים עשיתי משמרת באמבולנס, לא השתפר, היה ממש לחץ במיון, וחיכינו שעה וחצי. גם לפני כמה ימים. כן, אבל אצלי במשפחה, כן, בעלי היה חולה קורונה, אבל הוא היה צריך בית חולים בשביל דבר אחר לגמרי. אז הוא נסע לבית חולים שבו עבר את הניתוח, כי הוא היה צריך טיפול, חיכה שעתיים בחוץ, ולא קיבלו אותו במרכז הארץ, והעבירו אותו לבית חולים אחר. המשבר לצורך העניין, לדעתכן, הוא מפנה פחות קשב לבעיות אחרות, פחות אמבולנסים, זמני המתנה יותר ארוכים, זה משהו שקורה ב... בטח, בסוף, גם שאמבולנס מחכה במיון זמן רב יותר, זה הזמינות שלו כלפי החולה הבא היא בעייתית. גם, אל תשכח, ברגע שאנחנו מעבירים חולה בבידוד, חולה מאומת, לא משנה מה, אנחנו לא ישר האמבולנס משם, הרי בגדר מזוהם. עובר לחולה הבא, יש גם עניין של חיטוי שלו. גם אנחנו, העלייה למיגון, הירידה מהמיגון, זה גם זמן. זה לכתוב טופס, זה לפתוח תיק למטופל, לעשות כל מיני דברים. ועכשיו עכשיו אתן גם מד"א, נרתם גם למאמצי החיסון. נסיים קצת אולי באווירה אופטימית. מה אתן רואות מבחינת... אני חושבת שכולם צריכים להבין שזו נקודת האור שלנו. זו הדרך שלנו לחזור לשגרה הרגילה. אם באמת כולנו עכשיו נלך נתחסן כמובן במסגרת מי שיכול, זו הדרך שלנו לחזור לשגרה. גם צריך להבין, מד"א הבין שיש אנשים שזה בסדר, זה קשה להם להגיע למרכזים מסוימים, ויצא בעצם חיסון עד אליך. אנחנו נגיע למקום שאתה נמצא. אתה טייל עם המשפחה שלך בסוף שבוע בדרום אדום, תראה כלניות, על הדרך תיכנס לקרוון של מד"א, תתחסן. היום לדוגמה אנחנו פה בשוק מחנה יהודה. אתה קונה איזה מאפה טעים, איזה דק, תעצור רגע, תיכנס לקרוון שלנו, פשוט. תתחסן. הכי פשוט, באמת אנשים בסוף צריכים להבין שאם לא החיסונים, אנחנו כנראה נשאר לצערנו בדבר הזה שנקרא קורונה לכל הזמן, וזו נקודת היציאה שלנו בחזרה לשגרה. ואני מקווה שכל האנשים באמת ילכו ויתחסנו, שלא יפחדו. אנחנו התחסנו גם, והנה אנחנו מרגישים טוב, ואנחנו בתקווה שנצא מזה. יונת, ברה והניה, המון המון תודה, בעיקר גם על השיחה הזו, אבל גם על העבודה מאוד מאוד קשה. אני מאחל לכם אולי לנוח בקרוב, אם המשבר הזה יסתיים בקרוב, אז שקצת תנוחו, כן. אולי זה באמת במה. כן, אני מגיעה מהציבור החרדי. תשאלו, תשאלו, אתם תקבלו את התשובות. כשיש לי בעיה רפואית, אני שואלת עסקן רפואי, כי הוא מבין ברפואה. אני לא אשאל את החברה שלי ולא את השכנה שלי. בהחלט, זו קריאה חשובה מאוד, וכמובן נחזור על הקריאה להתחסן, מי שעוד לא עשה את זה. תודה לשלושתכן, תודה רבה. תודה לכם.